את הטיימר קינגס, הקמיאלי. כי הייתי כאילו... אנחנו מארחים את יאלי בסרטון שלנו, כמו שיאלי אמר לכם בכל שעה. אני מאוד מודע חסם אותו, אני יודע לעשות קולה בערבית. אבל לא שחגני. היום אנחנו משחקים היי, טושי! ברידג'ס. טושי! היום אנחנו משחקים ברידג'ס. נכון, ברידג'ס. נראה לי שראיתי שם את הטרול. נראה לי שזה סקין של טרול. לא, זה לא. ומה איתו? כן. כן, ראיתי את הסקין הזה. זה טוב לי, זה סקין יותר טוב של טרול. הנה. הנטר 7203. אם תעשה את זה. יש מקום אחרון, תכנס. אני יודע גם אם תבחר קבוצה מהר. ברידג'ס, זה. לא, זה תמיד מכניס אותי בהתחלה, אז הנה, אני באדומה עכשיו. תתחיל עם עץ. אוקיי, זה עובד. הנה, עכשיו זה מתחיל. כנראה יש לו יא קיט. גנב עץ. אוף, המטומטם גנב לי את העץ. אוף, כל הזמן לוקחים לי, רוצים להרוס לי את החיים. שלי. גנבים המטומטמים. באמת לא, אני אשתמש בשביל אחרים. תן. הנה, ידעתי שיש פה מטבח. תתחיל עם פיקאקס. פיקאקס! מה אתה רוצה להכין גם? למה הו? גם זה. חו, מה זה חו? הו. חוות? כן. תתחיל עם אבן, בן. אני רוצה גם פחם. זה טוב, אני אוכל להכין לי פחם, ככה. מה אתה תוכל להכין לך? פחם. איירון אין דה סקאר. ראית שפתאום מה זה סקאר? סקאי. איירון אין דה סקאי. נראה לי... מישהו פה חושב... לא! שלא יגנוב לי את האיירון. איירון אין דה סקאי. איזה עיוור, הוא לא רואה את האיירון. תחצוב. הנה זהו, זה מספיק. פיקאקס. לא פיקאקס, פיקאקס. מה זה קאקס? זה קקסי. זה קקסי. זה בקקסי. תתקדם. הנה פה יש לך כדורוב יותר. ראיתי גולד. אני יודע, יאלי. מה אתה חושב, שאנחנו טמבלים? כל שניה אתה אומר, ראיתי את זה, ראיתי את הבלבלה הזה, ראיתי את הבלובלבלה הזה. עכשיו צריך למצוא איירון. תיזהר של ה... בן, ראיתי תנור. אבל לא יכול להיכנס אל זה. האמת שאני יכול, בדקתי פעם. אי אפשר להרוס אותו, אפשר להיכנס. לא, אי אפשר להיכנס. אני הצלחתי פעם. לא. תמצא בן, תיקח חצץ. איירון. This is my iron. די, יאלי. זה נשאר את זה יותר גרוע, את שירה. iron. Just גול. תכין פרנס, תיקח את... תשמור לעצמך. אייל, אתה מדבר כאילו אתה כבר מיינקראפט מקצוען. מיינקראפטר מקצוען. נכון, זה ממש לא נכון. די, יאלי, כאילו שאתה יותר נכון, ממני. יאלי פחות מקצוען. בזמן האחרון אני השתפרתי הרבה, תודה. יאלי עשה עולם סורווייבל, אבל עם תיבות בונוס וכפר. אבל עוד לא מצאתי כפר. נכון. אבל עושה תיבת בונוס, זה כל כך רמאי.
נכון, זה אבל גדול. אני עדיין איזה מתחיל? אתה באותה תקופה שאני משחק. כן, ברטט, נגד הברטט בפקודות. ואיך מה פקודות קשור? עוזר בסורווייבל נכון, בדיוק? מה קשור שאתה פקודות? שאתה יכול לעשות בלוק פקודה, שיעשה לך כפתור, ויתן לך את הפקודה. ייי, זה באגי. רציתי לקחת את תיקח החיים. את זה, בן, יש גולד. נכון. תיקח את הגולד. גולד. My gold. This is my gold. יואו, גולד. תכין את גולד. יואו! I know that. גולד. תראה כמה גולד. It's just a gold. It's just a gold. יש בן, Just gold. בן, תרד לשם רגע. Just gold. תרד הנה, רגע. לא, תעלה הוא חפר את הגולד, יאלי. את כל הגולד שהיה. כמה גולד יש לך? 3? 3. מספיק לפיקס, אבל אני מעדיף חרב. כן, חרב יותר טוב. תכנס לך עוד גולד. פעם היה לי בברידג'ס יותר מגולד. יותר מ8 גולד. הייתי יכול להכין יותר מגולדן אפל אחד. נראה לי שהייתי יכול 2. מה, היה לך 16? גולדן שפל. גולדן שוול. גולדן שופינג. שופינג זהב. נכון, שופינג. אני יודע! שופינג דיימונד. שופינג דיימונד. שופינג איירון. לא. שופינג סליים. שופינג סליימון. זה סליים דיימונד. גולד! יש! מלא גולדים. מצאנו גולדינון. כמה גולד יש לנו? יש! 8. תכין אז גם פיקאקס. פיקאקס. וגם תרד אליו. לא נראה לי שהוא עולה. כן, הוא כן פה. הגעתי למערה הסודית שלך, יא טמבל. כן, תרד. ואתה לא יודע שאנחנו מצלמים ביוטיוב, איזה טמבל. ורואים אותו ביוטיוב. נכון, ולדעתי הוא לא ישראלי. פעם אני ראיתי ישראלי כן. בשרת. גם אתה נכון? כן, אני זוכר שאמרת לי, אני לא ראיתי. אף פעם. בן תחשוף את הלפיד כי אז הוא לא יראה. כן, לפיד שורי. לפידי. אתה לא רואה. פחדן. יש לך שק של אבן. תצא ותנעל אותו שם. כן, זה רעיון טוב מאוד. ייי, עכשיו הוא יהיה. אבל רגע, בן, למרות שזה היה טוב. יכלת להתחבות שם עד שהמשחק היה נגמר. גולד! גולדה. מה עושים את זה? איזה דפוק אני. אני דפוק. אני דפוק. בן דפוק! אני דפוק. רגע, בן. די אולי שיגור. כדאי לך להכין פיקאקס? זה יוצא לך 5? יואו, אתה יכול להכין גם. אתה תכין פיקאקס, חרב ומגפי גולד. נכון. אז אתה צריך תנור ותחמם שם את הגולד. יש לך כבר תנור, בן. עוד מערה אני רוצה... בן, זה אמרה שסתמת אותה. לא, זה לא. אבל תאיר עם לפיד, שכחת שיש לך את לפיד? 2. יש לי את יאיר לפיד? לא ידעתי. כן, הוא גר איתך בבית. רק אל תהיה בתוך המים, ייי. הוא הרג אותך. באמת? כן. מה, אני ישר ימות? לא, זה פוגע בך. לאט לאט. כמו שאתה נשרף. יש לי יותר מסטק של קובלסטון. בוא נחפש איזה משהו להכין איתו ארמור. ארמור. יש, אנחנו באדומים ונכון. דיימונד! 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 דיימונד in the sky! אתה הכין חרב יהלום.
כן, יאלי, מה אתה חושב שאני וגם חרב, כן, יאלי חושב שאני דביר. לא. וגם חרב גולד. בשביל מה גולד יש לנו את החומר הכי שווה? נכון בין? גם חרב גולד זה טוב. לא, האמת היא אולי תכין חרב דיימונד. אני אכין גולדן אפל. לא, תראה מה תכין. ועכשיו אתה יכול להכין, אתה יכול להכין חולצת גולד. נכון. כי זה שווה הכי שווה. ואני אכין מזה, הכי שווה להכין מזה פשוט את דיימונד. דיימונד. שיימונד. דיימונד. שיימונד. אתה שיימונדי בעצמך. יאללה בן עכשיו. יש עכשיו דיימונד. דיימונד. מה זה דיימונד? חרב דיימונד. ואני עושה פה את אני עושה קסם. Yonder in the sky. היי, של גוגי! בן, תיקח את הגולד. Just gold. זה של גוגי! לא, בן, יש לך עוד גולד. בדיוק חמש. Just gold. אוי לא, אפשרים הזדמנות. איך תדע? אז בן. די. אל תדאג לי, אי אפשר לגנוב מאיתנו. אבל מה הכי שווה לי להכין? גולדן אפל או משהו אחר? שריון. יואו, נפל מלא גולד. יואו! אתה ראית את ה... יואו! יש, סנטה קלאוס! סנטה קלאוס! זה בטח סנטה קלאוס, נכון. יכול להיות שיש כזה בברידג'וס. ברידג'וס. לא, זה מישהו איתך בקבוצה. יואו, בן. אנחנו שרדנו מלא. יש לנו סטק, יותר מסטק של תפוחים. וואי, בן. סטק ושתיים. יש לך 68 שם, תפוחים. אם היית שמרת דיימונד פה? תכין פיקקס דיימונד. יש, שים את סנטה קלאוס, תודה סנטה קלאוס היום. סנטה קלאוס הגיע. הוא אלוף הסנטה קלאוס. כי גם יורד שלג. עכשיו יש לנו יותר מחולצת גום. תכין חולצת גולד. גולדי! חולצת גולד בינתיים, ותראה מה יש לך עוד. בן, תשים את החולצת גולד. נכון. יואו, זרקו לך עוד משהו. אדמה. שווה. כן, מאוד שווה. הנה הוא סנטה קלאוס הזה. לא, בן, יש שם חדר. לדעתי יש שם שולחן כשפים. לא אין. אבל קיבלת אור, אתה יכול להכין. וופן! אור, מגפי אור ואני אצבע אותם, באמת לא שווה. לא שווה. יחסד יחן מגפי אור. זה כאיירון אין דה סקאי. כן, שווה לך את זה, תלבש. אוקיי, נשאר עוד שתי גולד. אם היה לך עוד גולד אחד, היה לך כמעט פול גולד. עוד גולד אחד. נכון. יש לך כמעט פול גולד. אם היה לך עוד גולד אחד, היה לך כמעט פול גולד. אתה יכול להכין מגפי דיימונד. לא, שווה. לא, חשבתי ש... למה אתה משאיר שם את התנור שלך? נכון. יש לי רעיון. אולי תתקוף כבר. כן. תיקח את החרב דיימונד שלך. תיקח את החרב דיימונד. לא, בן, גם תכין לי יאללה, מה אתה צורח? למה הוא צריך? הוא כבר נלחם. כן, צודק. האמת היא, למה הוא צריך? זה לא נראה לי הגשרים, זה נראה לי ההר געש שהתפרץ כבר. כן, יכול להיות. עלה למעלה. תבדוק, בן, תבדוק. לא, אבל גם הגשרים כבר מחוברים. זה לא גשרים, בן. בן, תבדוק כבר. נו בן, לך תדחוף. לא, אני רוצה להשיג לפחות גולד חם. לא, לא, בן, לא שווה לך. כבר אתה יכול למות, בן. אל תשכח שכבר... בן, דעתי ראיתי גולד. בן. איפה? רגע, תסתכל אחורה, רגע, לא, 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 כאן, עוד, אחורה! יש! אמרתי לך את זה. יש! יש!
יאללה, עכשיו תכין את כל הגולד הזה. תכין את כל הגולד הזה. Just go. It's back in the action. It's חזרתי להסתדר עכשיו עם תנור. זה התנור שלי! זה התנור שלי. יש לי מספיק לשני מגפיים. מקום ראשון, האדומים מקום ראשון. אני יודע, ויש לנו... בינתיים תכין מגפיים. סטוי, את יאיר לפיד. יאיר לפיד. בינתיים תכין מגפיים. אני על שיפט. אין לי קרפטינג טייבל. אז תכין קרפטינג. לא רוצה, אין לי עץ. מה? אז תעלה למה... בן, רגע, קודם שהכל הגולד יהיה מוכן. נכון, דפלי. בן, אתה בטוח ש... כן, עדיף לחכות לה. יש 7 גולד! 8. מה נוכל להכין? אפשר להכין מגפיים, ומה נשאר? נשאר... 4. צריך עוד 2 גולד. מה לקוח עכשיו למצוא עוד 2 גולד? כן, לא חשוב. לא, צריך 7 גולד. גולד. לא, אתה צריך עוד 7 2. גולדה. כן, עוד 3 איזה גולד. גרוע יש לו חרב איירון. בן, שולחן עבודה. בן. יש שם איזה ניב. תכין עליי גם חרב. גולד, שיהיה לך. סתם ככה. מה? לא, לא, בשביל מה? שיהיה. סתם אוקיי, ככה. אני מקווה שיגמר לכם. די, אני מה? בטוח הורג כל מי שאני רואה. עכשיו. מה? יאללה, בן. יאללה, בן. תהיה עם חרב דיימונד. בן דיימונד. אני גולד בטוח זה הורג. ניוב. עוד גולד. הנה, עוד גולד. לא היה לנו שווה. עוד 3 גולד. עוד גולד. לא, ראיתי גם אחד למטה. כן. אז זה עוד 4 גולד. יש. 5. כן. ועכשיו נכין גם מכנסיים, אנחנו נהיה פול גולדים. לא, לא, כמעט היינו פול גולד. אנחנו הכי טובים בעולם. יאללה, עכשיו. לא. ורגע, שכחנו איזה משהו שאנחנו רוצים להראות לכם שהוא במקרה... טרול! עוד טרול!